שלום לכם, היום אנחנו נדבר על הנושא של מתי תאונה תחשב לתאונת עבודה ומתי היא תחשב לתאונה רגילה של תאונת דרכים רגילה. נעים מאוד, אני מוטי אורנג', עורך דין לנזקי גוף, ושימו לב לדברים הבאים. כאשר אתם בדרך לעבודה וכאשר אתם בדרך חזור מהעבודה, הרי שהתאונה תיקרא תאונת עבודה, לא רק כשאתם בעבודה, גם כשאתם בדרך לעבודה ובדרך חזור מהעבודה. שימו לב, כאשר אתם הולכים להתנדב בעמותה רשמית, אותו סיפור, גם כאשר אתם בדרך להתנדבות, וכמובן כשאתם תוך כדי ההתנדבות, וכשאתם חוזרים הביתה מההתנדבות, הרי שזה ייקרא תאונת עבודה. חשוב מאוד לדעת שבמקרים מסוימים, גם כאשר סטיתם מהדרך, בדרך לעבודה ובדרך מהעבודה, גם סטייה קטנה מהדרך, הרי שעדיין זה ייחשב כתאונת עבודה. מקרה שהיה לנו במשרד, בן אדם שהיה בדרך לעבודה, והוא שמע ילד שצורח שהוא נתקע בתוך איזשהו רכב. אותו בן אדם הלך להגיש עזרה, והוא סטה מהדרך לכיוון העבודה. למרות שהוא סטה מהדרך, הרי שזה עדיין הוגדר כתאונת עבודה, ועדיין זה לא היה תאונת דרכים רגילה. המשמעות של תאונת עבודה זה שגם הוא זכאי לדמי פגיעה, וגם הוא יהיה זכאי לדמי נכות מהביטוח לאומי. חשוב להבין שזה לא כל המשמעויות, אבל אלה שתי משמעויות בכל מה שקשור לתאונת עבודה. אני מקווה מאוד שהטיפ הזה סייע לכם, אני מקווה מאוד שזה חידש לכם, וכמובן אם יש לכם שאלות נוספות, תרגישו חופשי לפנות אלינו, ואחד מנציגנו יחזור אליכם בהקדם.